ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו משדרים באתר שלנו, ביוטיוב, בפייסבוק, מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה, ואתם מקבלים את התכנים שלנו ישר לפני כולם. נמצא איתנו היום אסף פסי. שלום. שלום. צהריים טובים. צהריים טובים. אני רוצה להתייחס למשהו שקראתי, שכתבת. אמרת, אנחנו משחק, הימין, משחק לידי השמאל. צריך להפסיק לשחק לידי השמאל. בוא, תרחיב. בבקשה. אוקיי. אנחנו מאז הבחירות בעצם, מאז הניצחון בבחירות, הפכנו להיות מגיבים כל הזמן. אנחנו מגיבים לכל דבר שאומרים עלינו, שטוענים כנגדנו, שטופלים עלינו לפעמים, יש לפעמים צלק בחלק מהדברים, אבל אנחנו מגיבים לכל דבר. והיכולת לקבוע סדר יום זה הבסיס בעצם של היכולת באמת למשול, של היכולת באמת להצליח לעשות שינוי עומק. אם אנחנו נגיב כל הזמן למה שאומרים עלינו, למה שטוענים כנגדנו, ונהיה כל הזמן בכלי התגובה, אז מי שעומד מולנו הוא בעצם מנצח לכל הסיפור. הוא בעצם זה שמחליט מתי מדברים על זה ומתי מדברים על זה. הוא עכשיו החליט, הוא אתמול החליט שמדברים על סמוטריץ', אז מדברים על סמוטריץ'. הוא במוצאי שבת החליט שמדברים על ההפגנה, אז מדברים על ההפגנה. הוא החליט שהוויכוח יהיה אם היו 80 אלף, או 70 אלף, או 60 אלף, או 100 אלף. לשם הוא לוקח אותנו. וכשאנחנו מגיבים, אנחנו בעצם גורמים לסדר יום שלו להיות בפרונט ומעצימים אותו. ממשלה צריכה לקבוע סדר יום, בשביל זה יש דפי מסרים. דפי המסרים זה לא רק לדקלם איזשהו דקלום שמישהו שמבין בתקשורת אמר לאנשים לדקלם. מטרתם של דפי המסרים זה לבוא ולהחליט מה הם הדברים הקריטיים ביותר כרגע למדינת ישראל. אבל אנחנו חיים בעולם של רשתות, זה לא שאנחנו, אותם אנשים שפעילים ברשתות לא מקבלים בבוקר מראש הממשלה דף מסרים. אתה אומר בעצם מה? בוא ניקח דוגמה קונקרטית, אני רוצה לנתח את זה רגע. עניין ההפגנה. עשרות, מאות, אולי אלפי ציוצים, פוסטים, שניסו לאמוד את המספר, להוכיח שהמספר נופח, ראיתי תרשימים גיאומטריים, נוסחאות מתמטיות, עד כדי כך, כדי לומר, לא היו 80 אלף, לא היו 100 אלף, לא משנה כרגע המספרים. אתה אומר, מה, אל תתעסקו בזה בכלל, לא לגעת בזה, להתעלם לחלוטין, או לא להגיע לרמת פירוט כל כך גדולה, או לא להגיע לימים שלמים של דיון על זה? אני אומר שהעובדה שזה קרה, זה קרה. והעובדה שהייתה הפגנה גדולה ומכובדת, הייתה הפגנה גדולה ומכובדת. אני אומר שבנוסף לכל הדברים האלה, בסוף, אנחנו יכולים להכניס לסדר היום X נושאים. וכאשר אנחנו רק מגיבים על נושאים ולא יוצרים את סדר היום, אז אנחנו נכנסים לעמדת מגננה. אני לא אומר לא להתייחס, אנחנו צריכים להיות בשיח, אני מאוד בעד שיח, אני גם מאוד בעד שבמקומות שמי מאיתנו צריך לשפר, גם לשפר דברים. אני רק אומר שבעצם מהרגע אני של הניצחון בבחירות, אנחנו כל הזמן בתגובתיות וכל הזמן במגננה. ואם נעשה את זה בצורה חכמה, אנחנו יכולים להגיע למצב, שבו אנחנו באים ואומרים, למשל, אני יכול להחליט שסדר היום נוגע למהפכה שרוצה לעשות שר האוצר בנושא כזה, כזה או אחר. אני יכול להחליט, בוא ניקח אפילו כל נושא, כן? כשבאים ומחליטים שכשסמוטריץ' מדבר בשיחה פרטית ובא ואומר שהלהט"ב במלוא הציבור שמצביעים לו, אני יכול לבוא ולקחת את זה כסנסציה, כדבר מטורף שהוא אמר, וכמובן לנפח את זה, ואני יכול לבוא ולהקריא את אותו דבר שהוא לגמרי בעדו. התקשורת ואנשים שהם מובילי הדעה, בעצם מהשמאל, מובילים כרגע את הקו. הם מובילים את הקו והם מנצחים בו, ולכן כולנו דנים סביב האם זה בסדר של סמוטריץ', האם זה בסדר של לקחות השיחה הפרטית, האם כל הדברים האלה, אנחנו סביב הדבר הזה, במקום להיות סביב או דברים אחרים, או הצגה אחרת של הסיפור כולו. וזה חלק מהדברים שאנחנו צריכים לשאול. איזה סיכוי יש לנו כשאנחנו רואים את הערוצים המובילים, אין מה לעשות, 11, 12, 13, עושים ממש קמפיין להפגנה, זאת רק דוגמה בהקשר של ההפגנה, אבל אפשר לראות את זה בהרבה היבטים אחרים.
איך מנצחים מצב כזה שהתקשורת כל כך כל כך מגויסת ותמימת דעים לכיוון מאוד אחיד ואחד? אז אני אגיד משהו קצת קשה. כן. קודם כל, צריך להפסיק להתבכיין. הכי אמיתי. אנחנו כבר לא בשנות ה-90, אין רק ערוץ אחד. האנשים שמוביל, בסוף, אחד האנשים המובילים ביותר בערוץ 12, ולא רק אחד, כמה מהאנשים המובילים ביותר בערוץ 12, הם אנשים גם מהציונות הדתית, גם מהימין הישראלי שלא מסתירים את עמדתם, גם בערוץ 13 יש אנשים שהם בימין ושהם אומרים את עמדתם, זה נמצא ומצוי. נכון, עדיין יש רוב לשמאל, יש רוב כמובן לשמאל החילוני, אל קבוצות מסוימות ממנו, צריך לעשות שינויי עומק בתקשורת, אבל חלס מכל דבר לזרוק לשם. אנחנו צריכים לקחת אחריות. היום, את ואני, וכל אחד מהצופים פה, יכול ליצור בעצמו סדר יום, יכול להחליט למה הוא מגיב ולמה הוא לא מגיב, יכול להחליט גם איך הוא מגיב, יכול להחליט איזה נושאים לעלות לדיון ואיך לעלות את הדברים לדיון ברמה כזאת של לעשות בעצם חסד עם הציבור שאיתו. דבר אחד. דבר שני, ופה נדבר על ההנהגה. הקואליציה צריכה להתחיל לעבוד ביחד בנושאים האלה. כאשר שרי הקואליציה, חברי הכנסת של הקואליציה, התחילו לעבוד תחת דף מסרים, שבו כל שבוע יש את הנושאים הרלוונטיים שאותם אנחנו מעלים לדיון, אותם אנחנו מפוצצים, אותם אנחנו, זה לא דברים שצריכים להיות גלויים לכל, אבל כאשר הדברים יעשו בצורה נכונה, אלה הדברים שידברו עליהם, כי אלה האנשים הכי מבוקשים לדבר על הדברים. אולי וכאשר אנחנו... הם יעלו את הנושאים, אלה הנושאים שיעלו. יכול להיות שאנחנו בנויים קצת אחרת, אני רוצה לפרט רגע למה אני מתכוונת. כשיש אמירות, איזושהי אמירה פרובוקטיבית, קשה, מרעישה של איש ימין, אתה רואה הרבה פעמים אנשי ימין, תוך דקה, עוד לפני שזה אפילו עלה לכותרות, כי מישהו שמע, מיד מקים על חטא, מצליפים בו, אומרים, אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש, לא ייתכן שהוא אמר, וזה מתחיל להיות, הימין בתוך עצמו מייצר שיח אינסופי. עכשיו, כשרואים בצד השני, בשמאל האשמות, אפילו אמירות קשות, אפילו נגיד סיפור קמיסה עם ליברמן, דברים כאלה, אתה רואה מחנה שאומר, לא יודע, צריך לבדוק, אני עוד לא רוצה להגיב, או התעלמות מוחלטת, או ציפוף שורות מאוד מסיבי. איך אתה מסביר את ההבדל הזה? זאת שאלה טובה, כי השאלה היא, האם באמת המציאות היא כזאת? אני יכול להיות מאוד שכן, ויכול להיות גם שלא. יכול להיות שזה בעיניים שלנו, כיוון שאנחנו נמצאים בתוך הציבור הזה, אז אנחנו אוטומטית רואים את עצמנו המגוננים ואת האחרים המתחפרים. יכול להיות שגם זה הסיפור. בסוף, אני באמת נאמן לדברי מורי ורבי, הרב קוק, זכר צדיק לברכה, שבעניין הזה ציבור זה נוטריקון של צדיקים בינוניים ורשעים, והם נמצאים בכל מקום. כלומר, זה נמצא גם בציבור ימין, גם בציבור השמאל, אצל הדתיים, אצל החילונים, ההרכב הזה של הציבור. אז יש כאלה שיקו על חטא, יש כאלה שהתעלמו, יש כאלה שיועדדו. אני מעריך שבסוף, בהבדלים כאלה ואחרים, זה כן בעיקרון הזה. כן, אפשר להתייחס לעובדה שהימין הוא יותר לאומי. הימין מסתכל יותר פנימה בהגדרתו וכהגדרתו, בעצם הגדרתו כימין. והשמאל הוא לא לאום, כלומר זה לא שהוא לא חשוב לו הלאום, אבל יש ערכים מסוימים שהם ערכים חשובים עבורו יותר, ויכול להיות שזה מתקשר גם לסיפור הזה.